האם זה נכון שדמות תורנית, כאילו שמישהו שלא בתורה, לא ישים הגנה בטלפון שלו, מתוך מקום שהוא אומר שבגלל העיסוק שאומרים לשים הגנה, אז דווקא העיסוק הזה גורם כאילו לרצות לראות דברים כאלה? לא, זה לא נכון. יש כתוב בהלכה שעוצם עיניו מראות ברע נקרא רשע. מה אומרת, מה זה נקרא? אדם שעובר ליד הנהר, איפה שנשים מחפשות, שזה לא כאילו, לא צנועות כל כך, והוא אומר, אני עובר שם וזה דרך קצרה ואני עוצם את העיניים, כן? אני שומר על עצמי. נכנס למקום של איסור ושומר על עצמו, אומרת הגמרא נקרא רשע. כן? כי אתה יודע, מה, אני לא סומך על עצמי, שאני לא אשמור על העיניים שלי. הגמרא אומרת, מדובר באופן שיש דרך אחרת. כן? למרות שיש דרך אחרת, הוא מעדיף ללכת בדרך הזאת, והוא אומר, אני אעצם את העיניים. הגמרא אומרת, זה נקרא רשע, אז יש פה התייחסות ברורה לשאלה. אל תיכנס למקום של ביטוי, מתוך ביטחון שאתה תשמור על עצמך. שאלה הבאה. זה היום אנחנו עושים שיעור שוט לכל הבנות שהגיעו עכשיו. בבקשה, שאלה הראשונה. פשוט כל מיני רבניות זרקו לנו שאלות לשאול את הרב, אז פשוט כתבתי. בבקשה, שאלה הבאה. הם אמרו שאם הרב יוכל להגיד את ההלכות טרמפים כי... הלכות טרמפים הן שאלות מאוד מורכבות, תלוי איפה. ככלל, יש סיכון בטרמפים. סיכון כפול פה בגליל, גם סיכון מפני גויים. לצערנו ראינו מה קרה עם שלושת הנערים שנחטפו. וגם סיכון, לפעמים אנשים לא בסדר, יכולים לנצל את העובדה שנערה נמצאת איתם באוטו. שני הדברים האלה, אני לא יודע אם זה מוצדק, בגלל זה לקחת טרמפים, הרווח הוא מה הרווח של כסף? הכסף הוא זניח, אני חושב. אני אומר את זה פה בגליל, אבל ביהודה ושומרון אומרים שאין ברירה, כי יש הרבה נסיעות ואין מספיק אוטובוסים ורכבים, וזה כל התחבורה בנויה על טרמפים. אבל אז רק במקום שאת באמת מכירה את האנשים, אבל אם את לא מכירה, לא, צריך מאוד זהירות בקיצור עם טרמפים. צניעות, צניעות זה צריך, זה כן, הבעיה הרפונה זה בעיה של צניעות. עכשיו, למשל, אם כבר נוסעים בטרמפ, נגיד אדם שכן מכירה אותו, צריך לשים לב כמה דברים. קודם כל, לא לשבת עם בנים מאחורה כשצפוף. שלושה אנשים, זה אחד, שניים. לא לפטפט עם הנהג, כן? שלוש, לא באופן קבוע. זאת אומרת, אם פעם יוצא, פעם זה, כן, אבל כשזה נסיעות קבועות עם אותו גבר, זה לא דבר בריא. זה יכול ליצור איזשהו קשר לא בריא. ארבע, ודאי לא בלילה, במקומות שאין שם אנשים. בדיוק על זה אני מדבר. זאת אומרת, אם יש מצב שבו יושבים גבר ואישה, אבל נוסעים בכביש בין עירוני או בכביש עירוני, במקום שיש רכבים אחרים, אין בעיה של ייחוד. אבל אם זו נסיעה קבועה, אף פי שיש אנשים אחרים בסביבה, כן יש ייחוד. בני ייחוד הם לא רק בחדר סגור, בני ייחוד הם גם במקום שבו יש רצף קבוע של עבודה, והבדלת לא סגורה. אבל אם יש לי נסיעה במקום חשוך, נגיד בכביש הבקעה בלילה, שזה כביש שלא נוסעים בו הרבה רכבים, אז כן, שם כן יש ייחוד.
זה פחות בעיה מאשר בחורה אחרי שוצרת רמפים, אבל אני עדיין צריך להיזהר שזה לא יהיו ערבים, שדברים כאלה. גם עלתה שאלה במהלך השבוע, כשהיה כאן גויים שנכנסו, והם ביקשו לראות אותנו לומדות ולצלם והם פעלו. האמת שהפעם זה היה גרמנים, והרבנית, אחת הרבניות אמרה לשאול מה צריך להיות היוזמה להביא לכאן אנשים ואיך זה עם גויים, איך זה עם גרמנים ואיך זה עם חילונים, כאילו. הכלל הוא שיש מצווה לעשות הפצות בין הגויים. יש פסוק שאומר, הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו. כל מיני אופנים, שיחו בכל נפלאותיו, התהללו בשם קודשו. יש הרבה דרכים שבהם אנחנו כן נדרשים ללמד לאומות העולם יהדות. לא מעלה כל דבר, יש דברים שמותר, יש דברים שאסור. באופן כללי, שבע מצוות ננוח, אנחנו כן חייבים. יש גם פסוק בספר זכריה שאומר שלעתיד לבוא, יחזיקו 10 אנשים מכל לפנות הגויים בכנף איש יהודי ובקשו ממנו שלמד אותם יהדות. זאת אומרת, יש לנו כן עניין ללמד יהדות לאומות העולם, מה שמותר לו ולא מה שאסור. זה לא משנה איזה אומה, כן? אין הבדל בגדול בין האומות, אם זה גרמנים או לא גרמנים. כמובן צריך להיזהר תמיד את הכלל שלא מלמדים תלמיד שאינו הגון, זאת אומרת, לא מלמדים מישהו שמחפש את זה בשביל להתנצח איתך, זה לא. וגם צריך להיזהר לא לייפות את הדברים כדי שיתאימו לאוזניים שלהם. אז זה כתוב שכשתרגמו את התורה ליוונית, היה העולם חשוך 3 ימים. כתוב בספרים למה היה חשוך 3 ימים, כותב בן ישחיים, מכיוון שהם נאלסו לפנות בתרגום 15 מקומות. כדי שזה יהיה מתאים לאוזניים הערבות של תלמי המלך. ועל זה היה חשוך בעולם, בחטא טבת, שתרגמו את התורה. גם אנחנו צריכים ללמוד, אתה אמרת את התורה, אתה לא ניפה אותה שתראה יפה בעיני הגרמני, יפה בעיני הרוסי, יפה בעיני לפי מה שהוא. אני לא תגיד אותה כמות שהיא יפה, מכובד, אבל אל תגלה פנים בתורה אפילו קרה לך. אז יש עניין כאילו של לתת להם להיכנס ו... אם זה לא מפריע לכם, אין בזה, זה טוב. אם זה לא מפריע לכם, זה טוב. כן. יש לי שאלה לגבי גרביים. כל העניין שלי, כאילו, בפרון שאלנו את הרבנית והיא אמרה שאפשר לגלות את כף הרגל. אבל רציתי לשאול כאילו... אם אפשר יותר לפרט על עומק העניין, וגם למה כאילו בציבורים אחרים זה כאילו יכול להיהרג ובאת ותרומה לך כאילו לגלל נושא. בכל הלכות צניעות, הכלל הוא, יש דברים שהם אסורים מצד עצמם, יש דברים שהם אסורים מצד מנהג המקום. אז נגיד, כף הרגל זה דבר שעל פי הלכה, אין בו דיני ערווה. כל משהו מתחת לשוק. אין בו יסור הרבה, אבל יש כאלה שנוהגים, אז צריך לכבד את מנהג המקום. אם מנהג המקום הוא, שזה נקרא, לא מכובד, אז לא צריך להטריס בפניהם. צריך לכבד את מקום, את המקום שבו את מסתובבת. זה נכון להניח לגבי נזמים, או עגילים, או כל דברים כאלה. אין נזם זה דבר שמוזכר בתורה, זאת אומרת, זה דבר שיש בו לגיטימציה. אבל יש מקומות שזה לא מכובד. אז באותו מקום, לא צריך להיות, לנהוג בשלום עם המקום שאדם זור. אז גרביים לא חובה. אבל אם זה נגע מקום, תבוא עלייך, אל תטריסי כנגד המקום שאת הולכת בו. אז על פי הלכה אפשר... על פי הלכה צריך שהשוק יהיה מכוסה. שהשוק יהיה מכוסה.
שהשוק זה, אוקיי. אז אם להפך, יש כאילו נגיד מקום שמקובל בו, שהולכים ללא גרביים, והבן אדם הולך ברגיל עם גרביים, אז כאילו היא צריכה, כאילו היא צריכה לצאת את ירקום ולהתחיל גרביים, את הרצינות כאילו? שאלה מאוד, מאוד רגישה. בדרך כלל זה לא, בדרך כלל זה לא פוגע אם אישה הולכת עם גרביים, מקום שלא נגיד הולכת בלי גרביים. אבל לפעמים זה עלול להיראות כמו איזשהו סוג של התרסה. אני צדיקה ואתם פחות. אז יש דברים, יש דברים שלא עושים אותם, לא עושים אותם כדי שלא ייראה לסוג של יוהרה. צריך מאוד להיזהר בדברים שאדם מחמיר על עצמו שלא ייראה כמו יוהרה, במיוחד לא מול נגיד הרב שלו. הרב נוהג ככה ואתה נוהג אחרת, אתה אומר כאילו אתה יותר צדיק ממנו. צריך מאוד זהירות עם הדברים האלה. כשהאנשים האלו, התיירים נכנסו, אז המדריכה שלהם שאלה אותנו האם אנחנו יכולים לשיר להם ולשיר. אז מה ההתייחסות לזה? לא. גם אם זה כולם יחד? לא, זה לא מתאים, זה לא... אני חושב שזה לא מתאים. זה לא... זה לא נהוג, שלום. בגלל שזה כאילו גויים או לא קשור? לא קשור, זה לא... גם אם זה היה כולם נשים, לא יודע אם הייתי עושה את זה. כאילו, גם אם לא הייתה בעיה של צניעות, לא יודע אם זה נכון. אנחנו, אתם רוצים לבוא לראות, בבקשה. אנחנו לא קופים בגן חיות. לא, זה צריך לשמור על מכובדות. אתם רוצים, אנחנו נסביר לכם מה למדנו פה, ניתן לכם איזשהו דבר שלמדנו, זה כן, אפשר, לתת להם איזשהו חוויה של יהדות, עומק, משהו שנוגע אליהם, שקשור אליהם, משהו שקשור למידות, משהו שקשור לאמונה, משהו שקשור ל... לעומק, שקשור להתבוננות, בהחלט, יש לנו עניין כן לפעול מול הגויים, בהחלט, אבל השיר בפניהם. לדוגמה, הם נכנסים שכבר אנחנו באמצע לשיר שיר. אז לא, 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 אין מקום להפסיק. אבל, מה? אם אתם שרות, כשאתם שרות פה, עוברים אנשים ברחוב, לא? זה, אין איסור לכם לשיר כשאנשים עוברים ברחוב. כן, זה לא אף אחד לא שרה פה סולו, ומי שלא רוצה, שלא יעבור. זה לא, יש מה שנקרא איזון חיים. גם בשולחן שבת, אשתי שרה, מי שלא רוצה, שלא יעבור ברחוב. או שאתם שרות. אין בזה שום בעיה, במיוחד שזה במקהלה, שלא אחת שרה בנפרד. אותו דבר, אם נכנסים, אין בזה, אתם לא צריכות להימנע. הרבנית מחמירה שאני לא אהיה פה כשאתם שרות, אבל... הרבנית מחמירה שאני לא אהיה פה כשאתם שרות. אבל זה הידורים שלה. כשרות נכנסת, כאילו רוצות להיכנס ולראות מה זה. אנחנו באמצע שהם רואים אותנו, פשוט... בסדר, אין בעיה. זה לא בעיה. פעם שסיפר לי הרב נוימן, שהוא ראש האולפנה בכפר פינס, בהרן. הוא אמר לי שהוא שאל פעם את הרב אליהו, האם מותר לו להיות נוכח באולם האולפנה כשהבנות שרות? הוא אמר לו, אתה חייב להיות. הרב קפח אמר לי, בגלל במירון, אתה תשובה, זה התפקיד שלך, אתה ראש האולפנה. אבל אחרים לא, אין עניין שהם יהיו שם. לגבי יציאה מהארץ. יציאה מהארץ, מתי מותרת, מתי אסורה. יש כלל של שלוש דברים שמותר בגללם לצאת לחוץ לארץ. ללמוד תורה, או לשאת אישה, או... פרנסה. יש שלושת הדברים שעליהם זה לצאת החוץ לארץ, וגם זה יציאה זמנית, לא יציאה קבועה. יש כאלה שמתירים גם לטיול. בדרך כלל אנחנו לא משתדלים לא לעודד את זה.
יש כאלה שהם נושאים לצורך, נגיד, כיבוד הורים, אז בסדר גמור, הם נושאים לצורך כיבוד הורים. יש אנשים משליחות כדי לחזק יהודים ולהיות עלייה, זה בסדר. לקברי צדיקים, יש בזה מחלוקת בין הפוסקים, יש כאלה שאומרים שמותר, יש כאלה שאומרים שאסור. לא צריך לומר לכם שחסידי ברסלב נוקטים כמו אלה שאומרים שמותר. ונוסעים לציון של הרב נחמן, גם חסידי חב"ד נוסעים לציון של הרבי. אני אספר לכם סיפור שפעם, תקופה שהרבי היה חי, הייתה קבוצה שרצתה לנסוע מפה לבקר אותו. והם הודיעו לו שהם רוצים לבוא, קבוצה מצפת, לבקר אותו. אמרו להם, תשאלו את הרבי, מותר לכם לנסוע לארצות הברית, לבקר אותי. אז הם באו אליי. באו אליי קבוצה גדולה, אמרו לי, הרב, נכון שמותר לנסוע לבקר את הרבי? אם הייתם נוסעים ללמוד ממנו, מותר לכם. אם הייתם נוסעים לקניות, לא. זאת אומרת, כשפעמים אנשים חושבים, וואו, אמריקה, איזה יופי, כאילו. הם לא יודעים שבאמת זה לא נכון, כאילו, אתה צריך להתמודד, לנוק את את השפע של החיים שלך מהמקום שבו אתה חי. מפה אתה חי, זה הארץ שלך, וזה מה שאתה. אז תקדם את האישיות שלך, את המיוחד שלך, את האופי שלך, אל תעשה את עצמך בליל של דברים מאומות אחרות. תהיה אתה. תהיה אתה. אין עניין גם שיהודים נטמע כשהם עושה לחוץ לארץ? מה זה? אין עניין של טומאה בדבר? יש בהחלט, כן. יש בהחלט דבר של... אבל אפשר גם לראות את זה. יצא לי להיות הרבה פעמים בקהילות יהודיות בעולם. ההבדל בין קהילה יהודית בארץ לקהילה יהודית בעולם זה שמיים וארץ. שמיים וארץ. גם דברי התורה שאני מראים פה, דברי התורה שאני מראים שם זה שמיים וארץ. גם השמחה שיש פה, לעומת השמחה שיש שם, היא רחוקה מאוד. גם העוצמה שיש פה מול העוצמה שיש שם, היא רחוקה מאוד. גם בתי מדרש, ישיבות שיש שם, זה לא אותו דבר. זה משהו אחר לגמרי. בגדול, התורה פה היא יותר תורה של שמחה, חיה, מאירה, כאילו מחוברת. שם תורה יותר כפויה, יותר חיצונית. גם התפילה פה שונה מהתפילה שם. זו תפילה שונה לחלוטין. פה אתה יכול להתפלל וממש להרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. שם אתה מתפלל, זה ממש מרגיש הכי רחוק שבעולם. כאילו אתה מדבר על העצים ועל האבנים. גם תחושת האחדות היא שונה לחלוטין פה מאשר שם. אני אספר לכם שפעם הייתי בבית ספר בארצות הברית. ושאלתי שם את המנהל, תגיד לי מה הערכים שעליהם אתה מחנך את התלמידים שלך? מה הזהות שלהם? עכשיו, אני פשוט שמעתי מה הוא אמר, קיבלתי את שוק חיי. בית ספר יוקרתי בלב ברוקלין. ואני מחנך אותם להיות אמריקאים, להיות ספרדים ולהיות יהודים. הסתכלתי עליו, כאילו, מה זה לחנך להיות ספרדית? מה זה מעניין, כאילו? זה דבר שכבר עבר, חלס, כאילו, מה אתה מחנך לזה? זה מה ש... אתה שם את זה עוד בסדר הזה, קודם כל אמריקאי, אחר כך ספרדי, אחר כך יהודי. ממש, כאילו, בלבול זהות גדול. זה גם מתבטא בעובדה, שאתה מודגש הצד הדתי שם. פה בארץ אתה יכול להיכנס לבית כנסת, אתה אפילו לא יודע, פעם נחטף לי, שאלה אותי, סבא, אני ספרדיה או אשכנזיה? מה אני? היא לא ידעה אפילו מה היא. זה ברוך השם שזה כך. זאת אומרת, בארץ אתה, זה לא נושא בכלל. אולי כן, פעם היה, היום לא. שם זה מודגש. שם גם, נספר לכם סיפור, הייתי פעם באיזו קהילה, אמרו לי, מה חסר פה? הכל פה בסדר. כאילו, ואז אמרתי להם, תקשיבו, יש סיפור בגמרא על החורבן שמתאר את החורבן שהיה במקום שנקרא הר המלך, טורא דמלכא. והגמרא אומרת
שזה הייתה עיר ענקית, עיר גדולה מאוד, עיר שהיו בה הרבה מאוד יהודים. וכשהגמרא מתארת את החורבן הזה, היא אומרת שבקצה אחד של העיר נכנסו הרומאים, והם הורגים וכו', כן, כובשים, ובקצה אחר של העיר יש חגיגות ומסיבות. וכל אחד שקורא את הגמרא הזאת, הוא מבין שזה לא רק תיאור של גודל עיר, אלא גם תיאור של, של עם שהוא מפורק. איך יכול להיות מצב שחלק מה, חלק מהעיר סובלת בחצי, חלק השני של העיר בחגיגות? זה קורה כשאתה פשוט לא מחובר אחד עם השני. אז אמרתי לאותו רב שאמר לי, אמרתי, תקשיב, אתה יושב פה, יש לך פה ישיבה, יש לך בית כנסת, יש לך תלמוד תורה, וכל מה שאתה רוצה, ומקווה, ויתליז כשר, אבל רחוב אחד לידך, יש 80% התבוללות. איך אתה יכול להגיד הכל בסדר? הוא הסתכל עליי, הוא היה פשוט בהלם. כאילו, את הדבר הכי פשוט הזה שאמרתי לו, הוא לא קלט. כי החוויה שלהם שמה, זה שהקהילה שלי תהיה בסדר, ובקהילה שלי יהיה כשר, והקבילה שלי יהיה מקווה, ויש לנו תורה ושלום. הם לא חווים את העם היהודי. פה, תרצה או לא תרצה, אתה חווה את העם היהודי. יש לך מילואים, אתה נמצא בגבול הצפון, למרות שאתה גר בדרום. ולהפך, אתה חווה. ההתמודדות שלנו היא התמודדות של עם. אתה חי, אתה אומר, גם אם אני ימין והוא שמאל, הוא אח שלי. אנחנו עם. אנחנו מרגישים את, את היחד. שם, אתה, לא, אתה פחות מרגיש את היחד. אולי אתה מרגיש יותר את היחד עם העמי האמריקאי. אנחנו העמי האמריקאי, תמכנו בזה או תמכנו בהוא. הזהות, הגוי אחד, יש רק בארץ. אנחנו, המיקום שלנו בארץ ישראל הוא לא רק מיקום פיזי. יש לו הרבה משמעויות. אחת מהם זה המשמעות העוצמתית, האחדותית, אבל גם התורנית, גם התפילה, זה הרבה משמעויות. העוצמה שלנו מול העולם היא אחרת כשאנחנו פה מאשר שאנחנו שם. זה מציאות אחרת, מציאות שונה. אנחנו גם כל מצרים, פה נמצאים בתהליך התעצמות. כשהיינו בגלות, היינו בתהליך של קריסה כל מה פנימה. גם רואים את זה היום בגלות. אני אתן לכם רק דוגמה קטנה במספרים. לפני 50 שנה, אחוז ההתפעלות היה 10%. זאת אומרת, אחד מכל 10 התחתן עם גויה. לפני 50 שנה. ולאט לאט זה זז, כן? 20%, 30%. היום זה 60% או 70%. כל מי שעיניו בראשו מבין שזה גם, זה לא נעצר, זה ממשיך. זאת אומרת, יש פה תהליך קריסה. אם אדם מסתכל, רואה תהליך קריסה. בארץ התהליך הוא הפוך. בארץ התהליך הוא יותר זהות יהודית. נכון, לא כולם דתיים ולא כולם וכו'. אבל זהות יהודית היא יותר משמעותית לכולנו. דור הצעיר בישראל הוא הרבה יותר מסורתי, הוא הרבה יותר מאמין, הוא הרבה יותר מזוהה עם שבת, אפילו אם הוא לא שומר אותה, ועם פסח לא בדיוק מדקדק עם כל הלכותיו. ועם ברית מילה ועם מזוזה, יש אנשים יותר שמים מזוזות, יותר עושה, כאילו יותר, התהליך בישראל הוא תהליך של התעצמות הזהות היהודית, ותהליך בגלות הוא תשטוש הזאת, זאת אומרת, יש פה שתי קווים הפוכים, צריך לשים לב אליהם, זה לא אותו מהלך. גם מספרית זה ככה. לפני 100 שנה, פה היינו שכונה קטנה, שם, היה רוב מניין ובניין של עם ישראל. זאת אומרת, לפני 100 שנה, פה היו 50,000 יהודים, שם היו, בגלות היו בערך 10 מיליון יהודים. זה היה המספר. ועכשיו זה הפוך. בישראל יש מיליון יהודים יותר מארצות הברית. זאת אומרת, כבר עברנו אותם. מוקד העם היהודי הוא פה. וזה כל הזמן, שוב, זה תהליך שכל הזמן קורה, זאת אומרת, שם הולכים ומתמעטים, פה הולכים ומתרבים. זה תהליך שאי אפשר לפספס אותו. קיצור, עם ישראל פה מתעצם.
בכל פרמטר, בין בכמות, בין באיכות, ושם פחות. אדם צריך לראות את ה... לא רק את העובר, גם את ה... את התהליך, לאיפה הולכים, מה קורה. אספר לכם איזשהו סיפור שחוויתי אותו השבת בשבוע שעבר. השבת היינו בפסגות. מהחלון של פסגות, כשאתה יוצא, אתה מסתכל החוצה, אתה רואה, מכון של הבית שהיינו בו, אתה רואה את כל רמלה, ככה פרוסה לך מול העיניים. קנית את השכונה? לא, עוד לא קנית, כמעט. אז אתה מסתכל שם, זה דבר פלא. לפחות 10, אולי 20% מהבתים שם הם רכים, פשוט רכים. ואני אומר לכולם, בואו תראו. אומר לי, מה אתה מדבר? בואו תסתכלו, בואו איתי לך, תסתכלו. הם ראו את הבתים, בעצם נראים בלי חלונות, בלי כלום. אמרנו, בואו נראה בלילה, להיות ביתר ביטחון. באנו בלילה, כל הבתים יהיו חשוכים. בין 10-20% מהבתים שם פשוט ריקים. עכשיו, מאוד מצטרף למה שדיברתי איתכם בשבוע שעבר, שכשהיינו לפני שבועיים ברוואבי, העיר הפלסטינית החדשה, יד עטרת, זאת עיר שפשוט בדקתי את זה מאז, 6,000 דירות בנויות שם, מחיר דירה, $60,000, השבוע היה אצלי האיש של המסע ומתן, $60,000 מחיר דירה, כן? יש שם 6,000 דירות ריקות, רק 200 דירות מאוכלסות. ממש שממו עליה אויביכם היושבים בה. פלא גדול, פלא גדול לראות את זה. אתה רואה איך שהקדוש ברוך הוא אמר, לא יעזור, כאילו גם אם העולם וקטר ואמן ולא יודע מי ישקיעו שם אין סוף כסף, התורה אמרה, ושממו עליה אויביכם היושבים בה, וזה מה שקורה כבר כמה שנים לא מצליחים ליישב את העיר הזאת. אז שאלתי כמה אנשים שמתעסקים בזה, אמרו לי, על העיר הזאת אין לה, כאילו, הכסף אבוד. אנחנו עושים כעת איזה מאמץ לקנות את העיר הזאת. אבל זה לא רק בעיר הזאת, אמרו לי, יש פה המון כפרים בסביבה, ריקים, בתי ענק ריקים. ואנחנו, אמרו לי, כל מיני כפרים, הזכירו את השמות, לא רשמתי, זה היה שבת. אבל זה ממש, אתה רואה בחוש את המציאות של שממו עליה ובכן מיושבים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מביא ברכה, אז המקום הוא הופך להיות שמם. זאת אומרת, אין לו ברכה, אין לו חיות, אין לו כלום. כשאתה הוא מביא ברכה, אז תחפש דירה פנויה אחת בצפת ולא תמצא. תחפש תל אביב, גם לא תמצא. תחפש איפה תרפא, חיפה, גם לא תמצא. זאת אומרת, כשיש ברכה, אז יש ברכה. כשאין ברכה, אז אין ברכה. מפליא לראות את זה, אבל ראיתי את זה בעיניים. אני לא בטוח שהם קראו לי את העיר הזאת, כיוון שזה לא הכבוד שלהם. אבל מה אתם? כמה זה עולה? $1,000,000,000? אני מוכן שלהם $900,000,000. לא בעיה. כי עם $60,000 מחיר דירה, אני יכול למכור אותה ב-$100,000 וישאר לי רווח רציני. אבל אפילו בלי הרווח, אני רק אומר, המצד הרוחני שבדבר. שנים מנסים, בנו אותה הכי טוב, הכי יפה, מבני ציבור, כבישים, תשתיות, כל מה שרק אפשר. כל מה שאפשר כדי למשוך את האנשים, אבל אין, אנשים לא נמצאים, הם פשוט חלק גדול מאוד מהם חיים בחול. הם לא רוצים לחיות פה. אז הבתים רכים, אין אף אחד. כן, שאלות. כן. אבל אולי אפשר כאילו ספציפית על אומה. כי יש שם כאילו מין כזה אווירה של כן אחדות של עם ישראל, וכן, אז זה לא כמו כל מקום בחו"ל. אני לא הייתי שם, אני מבין מה את אומרת. כבר שמעתי הרבה תיאורים, כבר ניסו הרבה פעמים, יותר מדי פעמים שכנע אותי לנסוע לאומן. אני לא חולק, זה ברור לחלוטין שיש שם התעלות גדולה, ושמעתי הרבה חוויות מבחורים שהיו שם, ואנשים שחשובים לי ויקרים לי שהיו שם, ושמעתי את החוויה, כל מה שאתה מתארת, שהיא גם שהתעלות.
מאף על פי כן, אני לא ממליץ לנסוע לאומן, אלא אם כן, אם מישהו זה פרק בשבילו חשוב מאוד, אני לא, כי לא אומר שעשו. אני תמיד אומר, יש מי שמתיר, יש מי שעושה. אנחנו לא נוהגים, מישהו נוסע, יש לו על מי לסמוך, כן? אבל למה אני לא ממליץ? כי אני חושב שההתעלות הרוחנית של בן אדם, נגיד בראש השנה לצורך העניין, או בכל יום אחר, צריכה להיות קשורה לחיים שלו. זאת אומרת, אתה רוצה להתעלות עם הילדים שלך ועם אשתך. תתעלה. כן? זה קל מאוד להתעלות כשאשתך בבית, והילדים לא לידך, אף אחד לא משך לך בהכנסיים באמצע התפילה, ואומר לך, אבא, אני צריך סוכריה או משהו. אז אתה יכול לעלות עד אינסוף, אבל אנחנו רוצים התעלות שקשורה לחיים. אתה מתעלה, שגם הילדים שלך יתעלו. אתה רוצה לתמוע תקיעת שופר, שגם הם ישמעו תקיעת שופר. אתה רוצה, אתה רוצה שגם אשתך תשמע תקיעת שופר, וגם לה יהיה ראש השנה. ראש השנה שלך זה חשוב, גם של אשתך זה חשוב. זאת אומרת, ההתעלות צריכה להיות קשורה לחיים. שאנחנו חיים פה, לא חיים שם. אז התפילה שלך בראש השנה צריכה להיות קשורה לחיים שלך. ולא דבר, אז נכון שאפשר לכם להתעלות יותר מאשר כאן, כשאתה צריך ללכת הביתה וכו'. הרבה יותר נחמד שאתה יושבים עם איזה 50 גברים ואוכלים ושרים ולא צריכים להחליף טיטול באמצע הסעודה. אבל זה לא אמיתי. זה לא, אולי כן אמיתי, אבל זה לא החיים שלך. עדיף שתתעלה טיפה פחות, אבל עם כל המשפחה, כן? תתעלה עם הבעיות של ארץ ישראל. עם מה שקורה פה עכשיו. מה שתתעלה במנותק עם מה שקורה לעם ישראל. אז נכון להיות שאני נמצא עם 10,000 או 20,000 איש, כן? אבל תעשה את זה... בסדר? ואני לא חלילה מקטרג על מי שנוסע, שתבוא עליו ברכה ויבורך וכו'. אני לא ממליץ. אפשר לבוא לחברון, חייסה, יש 40,000 לגמרי. כן. אבל בקשר לטלפונים, אז בעצם ההוראה היא, כאילו, לשים הגנה, לא משנה. בהחלט, אני חושב שזה... גם לבנות? כן, בוודאי. אני חושב שבנות לא פחות מבנים צריכות לב טהור, צריכות ראש נקי. צריכות להתפלל עם כל הלב. צריכות לחשוב עם ראש הכי נקי. צריכות להסתכל על העיניים, על העולם בעיניים טהורות, לא במחשבות אחרות. אם בחורה סופגת הרבה סרטים ותמונות, קשה אחר כך להתפלל. קשה אפילו לאהוב אחר כך את הבן זוג שלך. כי יש לך תמונות. בואי עלייך, תמונה כללית. את צריכה לאהוב אותו נקי, לא עם תמונות אחרות. אז גם אם מישהו כבר ראה בעבר כל מיני תמונות לא לעניין, אפשר לנקות, צריך לנקות. ויש לגוף תהליך ניקוי פנימי. יכול לנקות את עצמו, יכול להתרפות, גם אם אדם נפצע, יכול להתרפות. גם אם אדם ספג רעלים, הגוף ידע להפריש רעלים. אז לא רק רעלים פיזיים, גם רעלים רוחניים. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו לא נגד הפיתוח הטכנולוגי של העולם, אנחנו בעד. בעד ורואים בזה ערך חלק מהגאולה של העולם. כל פיתוח הוא חלק מהגאולה של העולם. אנחנו מאמינים שכל דבר הוא מקדם את העולם, הוא מביא ברכה לעולם, גם נגד האינטרנט. יש לו מעלות, יש לו חסרונות. אנחנו לא אומרים פתאום, נחרים אותו. נשתמש ביתרונות שלו. רכב, יש רכב, יש מלות, יש חסרונות, אשן, יש כאלה שקוב... אני זוכר שפעם היה תנועה שקונים רכב והם קוברים אותו. לא. לא קוברים את הרכב ולא נלחמים בפייסבוק. משתמשים בו באופן נכון. אופן נכון זה לא... להיזהר שלא לא להיכשל. אז אדם, מותר אדם עושים גדרים לעצמו. כמו שאתה אומר, אני לא שם על שולחון אחד בשר וחלב ביחד. זאת אומרת שאני יודע שאני לא יכול, אתה לא שם את זה ביחד. כן? אני לא שם את עצמי במקום של סכנה. כן?
כמו שבחיים, אתה לא, אתה אומר, אני, גם אני אסע על 140, לא יקרה לכלום, איך אתה נוסע על 120, או על 100, אתה יודע, איזה כביש. זה לא הולך על הקצה. לא לוקחים סיכון. אבל, דיברנו על, כאילו, כשאתה רואה דברים, אני כאילו, צריך להתנקות. יש לה, כאילו, דרך להמליץ לעצות, איך מנקים? כן, בטח. כתוב שאם אדם נפגע ב... פגע, כתוב, אם פגע בך מנובל זה, מושכו לבית המדרש. פירוש. כשאדם, אדם קלט תמונות כאלה. אז תמונות, אם אדם לא משחזר אותן, אני מחכות. לפעמים אדם יכול לשחזר את תמונה. אז גם אם הוא ראה את לפני 50 שנה, היא תישאר לו בראש, כי כל פעם הוא מחדש לו את התוקף. זה גם נכנס כאילו בלי... משתלט עליך כזה. לפעמים זה משתלט על הבן אדם, נכון. אבל אם אדם החליט לדחות את התמונות מהראש, דהיינו, להסיק את התמונות דבר אחר, לא לשקוע בתמונות שהוא ראה, אלא להגיד, עכשיו שזה בא לי בראש, אני אקח ספר ונקרא... כאילו, מאלץ את עצמו לקרוא משהו אחר. אז לאט לאט זה פחות פחות קופץ. אז נכון שבהתחלה זה מאוד קופץ, אבל אתה, בהתחלה אתה מאלץ את עצמך להסיח את דעתך למקומות אחרים, לאט לאט זה פחות פחות פחות, בסוף זה נמחק לגמרי. אבל אם אדם נותן לזה לקפוץ, הוא אומר, קפץ, בסדר, ברוך הבא, אז זה לעולם לא יעזוב אותה. בגדול, אז התשובה היא, מה זה משכו לבית המדרש, תעסיק את עצמך בלימוד של דברים אחרים, כאשר המנובל מגיע, ואז לאט לאט זה נמחק ככה מהראש. עכשיו זה בדוק שזה עובד, זה לא תיאוריה, זה עובד. מה? שים הגנה. לא שומע? שאלה מה לשים את הראש? מסנן, יש כל מיני מסננים. שמונים את ה... כאילו, שלא נותנים למחשב לגלוש למקומות של... הרב, אפשר לשאול, אשר אמרת על הסתמאים שלנו, שהם כאילו עם ברכה ללמוד פה, אז נגיד, התייחסות לדרוזים, כאילו שהם לא במצומים, אבל... כן, יש הבדל בין נוכרי אויב לנוכרי שהוא לא אויב. יש נוכרים שהם אויבים. לא כולם, אבל אני אומר, נגיד, הפלסטינאים, ברובם הגדול, עוינים לנו. הנציגים של הציבור הערבי בכנסת, הם מגדירים את עצמם כפלסטיני ומעריצים את השהידים. זה אומר שכולם? לא. אבל הדרוזים ברובם הם אוהדים. הם משרתים בצבא, הם מרגישים שותפות איתנו. זה שונה. זה נוכרי וזה נוכרי וזה נוכרי שנגדך, זה נוכרי שבעדך. אותו דבר, יש הבדל בין מוסלמים לבין נוצרים, שנוצרים בדרך כלל מבעדנו, לא כולם. ומוסלמים בדרך כלל נגדנו, גם כאן לא כולם. אבל בוודאי שיש התייחסות שונה. גם הלכתית יש לזה התייחסות שונה. כשאתה, יש לך יחסי גומלים עם בן אדם, אז אתה מותר לך לנהל איתו יחסי גומלים, כן? כתוב שמפרנסים, אני אהיה עקום עם אני אהיה ישראלי, פני דרכי שלום. אתה מחלק כמחת הפיסך, אתה יכול גם לחלק להם. שום דרכי שלום, וזה לא איסור. אבל זה כאשר מדובר באדם שהוא לא אויב שלך. יש דרכי שלום, כשיש שהוא אויב שלך. אין לי שום עניין לפרנס את האויב שלי. נגיד, אם הולכים לבית חולים ומחלקים שם סוכריות לילדים. אז גם לערבים. אבל הם אויבים שם. כן, אבל זה דרכי שלום. זה נקרא דרכי שלום. טוב. כאילו שבעיה להיות איתם מקשרי חברות. כן, בהחלט. או אחד שהוא לא יהודי. בוודאי. יש בהלכה כתוב שלא, נגיד, לא שותים איתם יין, כדי שלא ייווצרו קשרי חברות. הסיבה שיש איסור יין נסך, זה מהסיבה הזאת. שלא ייווצרו קשרי חברות, כשנוצרים קשרי חברות, זה דינמי, זה לא סטטי. וזה עלול להתפתח לקשרי נישואים. אבל זה נכון, אבל השתיית יין זה דוגמה. החכמים נתנו לנו את הכיוון של החיים. אז נכון שאני לומד באוניברסיטה עם מישהו אחר, אז נכבד, יש דרכי שלום. אבל
לא הופכים להיות חברים. כתוב שאם אדם, למשל, מתארח בחתונה של מישהו, יכול לבוא להגיד מזל טוב, אבל הוא לא יכול לשתות שם אפילו לא כוס מים. מותר לך לבוא, לכבד, אתה בא, מכבד, מזל טוב, אבל אל תשב לאכול שם. כלום, כן? למשל, בירה של גוי מותר לשתות, אבל לא בפאב של גויים. הבירה מותרת, הישיבה בפאב איתם על בירה, זה לא יין, זה רק בירה, זה אסור. יש הרבה הלכות שאומרות לא רק מה, כאילו, לא רק היין אסור או לא אסור, צריך לראות את המכלול. המכלול הוא, אתה חי, אבל אתה לא מתרבב איתם. אבל אם כבר קיים קשר חברות כזה? מה? אם כבר קיים קשר חברות. כל חברות ממשיכה לנצח? לא. אבל... אין עניין לטפח את החברות הזאת, יש עניין לטפח את יחסי שכנים. אבל לא, יחסי שכנות, אבל לא יחסי חברות. אם זה חברות בין כאילו בת לבת, כאילו לא כן. כן, כן, אני אומר, אותו דבר. אין לנו עניין לקשר, ליצור קשרים איתם. ואם אבא שנצר בגלל אמא ברמה גם שובר. מה? אדם לא ידעתי, נגיד, או אפילו מישהו שיבהר, ויש לו כבר חבר שהוא כאילו חברה טובה שהיא כבר... לא צריך לנתק, אפשר ליצור קשר, אבל לא קשר של סחבקיות. שאת ישנה אצלה, והיא ישנה אצלך, ודברים כאלה. אז אני אומר, קשר של שלום, של כבוד, לכתוב, לדבר, ודאי, אין בזה שכנות, לא חברות, זה שאמרתי. עם אבא שלה יהודי. כן, מי זה? אם המטרה שלך לקרב אותה ליהדות, זה משהו אחר. לא, זה חברה כנראה מעבר שהיא עברה. תהליך גיור, אבל היא עדיין חברה שלה מפעם, כי כן. פעם היא הייתה... את צריך ליצור כן קשר של כבוד. אז תלוי, אם זה שאלה, יש אבא שלה יהודי, זה לא עושה אותה יהודייה. אז אם את רואה שהיא בתהליך התקרבות לעם ישראל בגלל שאבא שלה יהודי, אז זה משהו אחר. אבל אם היא מעדיפה לשמור על הזהות הנוכרית שלה, נכבד אותה וכו'. מותר לשבת במקום שלנו, אסור בכלל לשבת במקום. לא, מותר לשבת בפאב ובתרשות בירה. אבל כאילו זה ההלכה. עכשיו רוח ההלכה, אני לא בטוח שזה כך. זאת אומרת, המטרה היא לא ליצור את הסחבקייה הזאת. לצערנו זה, מי שעוסק בנישואיות תערובת, אני קצת עוסק בזה. אני רוצה לדבר עם עשרות בנות שהגיעו לשם. זה תמיד מגיע מכך, מלשתות יחד, לאכול יחד, לעשן יחד. זה בסוף מגיע לנישואים, וזה בסוף מגיע ל... כל הסיפורים שאני מכיר, ולצערי יצא לי להכיר הרבה, כולם הגיעו מזה. מה דעת הרבה זה של מעלים, הרבה רוסים של מעלים דין, כאילו שזה בעצם... שאלה קשה, עם העלאת הרוסים. הרוב האלה שמעלים אותם הם יהודים, או מזרע ישראל. אבל אלה שהם לא יהודים בכלל, זה באמת בעיה. זאת אומרת, הם לא יהודים גם מאבא וגם מאמא. מהסבא. מהסבא והסבתא, כן? זאת אומרת שגם האבא וגם האמא לא יהודים. שאין להם שום שייכות לעם ישראל, זה אחר כך יוצר פה איזה סוג של בעיה, מכיוון שהילדים שלהם רוצים להתחתן עם יהודים, וזה כאילו מעורר את נישואי התערובת. אז צריך לדאוג שרק אם יש באמת קשר לעם ישראל. טוב. רב, יש לי עוד שאלה אחרונה. כן. מה הדין של לשיר בבית, כאילו כשהגיסים נמצאים, אם שרים, אם את שרה יחד עם כולם, זה בסדר. אבל לשיר סולו... לא סולו, אבל כאילו הם שומעים את הקול שלי, כאילו... לא, אין בעיה. יש הבדל אם את שרה כדי שישמעו אותך, זה כמו לשיר על במה, שזה הכי בעייתי, לבין שאת לא שרה, שישמעו, את שרה בשביל לשמוח, לא בשביל שישמעו אותך. כי צריך לשמוח, שזה שיר מסוג אחר. אז אם זה יחד עם אנשים אחרים ושומעים אותך, זה לא בעיה. בסדר? שאלה לכם, כן? מה?
כן. אם יש התקהלות המונית, כאילו, ואז כאילו הגיוני שגם בטעות כאילו תיגע גם בגברים, כאילו, אז אני אמנע מההתקהלות? לא. אין איסור למגע מקרי. צריך להשתדל שזה לא יקרה, אבל אין בזה איסור. איסור שיש במגע של חיבה. אז כל נסיעה באוטובוס עלול לקרות, כל הליכה ברחוב זה עלול לקרות. כמו שאת אומרת, כל התקהלות. צריך להיזהר, לא לחפש את המקומות שזה עלול לקרות. אבל לא בגלל זה נגיד, אני לא אסע באוטובוס. בהצלחה. תודה רבה. השם ישמור אתכם. בטח. יהי רצון שיהיה לכם ברכה ענקית. לריקותי לכם ברכה עד בידי. לבריאות, לשמחה, לשלום וכל טוב.